בית הספר למדעי המדינה נוסד בשנת 2003 בהמשך לחוג שפעל עוד משנת 1972. הוא אחד מהמרכזים המובילים והגדולים בישראל למחקר והוראה בתחומים מגוונים: פוליטיקה ישראלית, רעיון מדיני, יחסים בינלאומיים, מדיניות ומנהל ציבורי, שלטון מקומי ופוליטיקה השוואתית. בבית הספר לומדים 1,200 תלמידים לכל התארים, והוא מונה כ-55 חברי סגל. בית הספר הוערך על ידי המועצה להשכלה גבוהה כמוביל בתחומו, וזכה בפרסים ומענקי מחקר וקרנות יוקרתיות. בית הספר למדעי המדינה משלב בין הפעילות המחקרית לפעילות החברתית, וסטודנטים רבים פעילים למען הקהילה. אחד הפרויקטים הבולטים הוא פרויקט מודל האום, אותו הכרתם היום, עם שתי הסטודנטיות אור ואקלילה הפעילות במיזם והיו המנחות שלנו באירועי מושב חבר הנאמנים. הנושא בו יעסוק המפגש היום הוא בין אביב ערבי לחורף כלכלי, הקהילה הבינלאומית ומדיניותה של ישראל, בהנחיית פרופסור ערן ויגוד אגדות, ראש בית הספר למדעי המדינה. הנואם המרכזי, כבוד השגריר מתיו גולד, שגריר בריטניה בישראל. אני מתכבדת להזמין את פרופסור ערן ויגוד אגדות. צהריים טובים לכולם, אני מרגיש כמעט כמו בבר מצווה, אבל זה רק עשור. חכו מה יהיה בבר מצווה. צהריים טובים לנשיא, לרקטור, ליושב ראש הוועד המנהל, לשגריר בריטניה בישראל, שהוא אורחנו המכובד היום, לעמיתיי מהאוניברסיטה, לדיקנים, חברי הסגל האקדמי והמנהלי של בית הספר למדעי המדינה בעבר ובהווה, לתלמידים שלנו ולאורחים המכובדים האחרים שנמצאים כאן איתנו. לפני עשור בדיוק הוקם בית הספר למדעי המדינה באוניברסיטת חיפה. בית הספר הוקם על בניין מפואר של החוג למדע המדינה, שנוסד פה עם היווסדה של האוניברסיטה לפני 42 שנה. היסודות האיתנים האלה ניצקו לפני הרבה מאוד זמן עם כך, והחוג היה בשעתו מהראשונים באוניברסיטה. הוא היה גם ונותר מהגדולים בה, ונותר חזק וחשוב גם במבנהו החדש בתור בית ספר. זו הסיבה שהחלטנו לציין את היום החשוב הזה באופן חגיגי וקצת שונה. אנחנו מקיימים פאנל חגיגי לכבוד כל מי שעסקו בעבר קודם כל במלאכה הזאת של בניית החוג ובית הספר, ועוסקים היום במלאכה החשובה של מחקר והוראה באוניברסיטת חיפה בתחום הפוליטיקה, המנהל, היחסים הבינלאומיים ובתחומים משיקים. תוך כדי כך אנחנו גם חוגגים את פעילותו של בית הספר, שהוא לדעת רבים וטובים וברי סמכה, הטוב מסוגו במדינת ישראל היום, אני אומר את זה במלוא הצניעות, מהמוערכים ומהטובים ביותר בתחומי העיסוק שלו אפילו בעולם. מי שמכיר אותי יודע שאני אמפיריציסט, אני מחזיק הוכחות לדברים שאני אומר, כל ההוכחות מגובות במספרים ובהשוואות אובייקטיביות שאפשר לשחזר אותם מי שמעוניין, אפשר לעשות זה גם במעבדות רטובות, גם במעבדות יבשות. אני מוכן ומזומן. 10 שנים בחייו של אדם הם השנים המעצבות והחשובות ביותר. אומר לכם את זה מי שיש לו ילד שגילו בדיוק 10 שנים. בשנים האלה נשתלים הזרעים לעתיד, בהן מעוצבת האישיות ובהן מתנסים ילדים בניסיונות התחלתיים, משמחים וקשים. את כל הסיפור הזה סוחבים אחר כך לאורך שנים, ומהטעויות שנעשות בשנים האלה מתפרנסים אחר כך פסיכולוגים, סוציולוגים וחוקרי חברה ומוח. אי אפשר להגיד עלינו שאנחנו לא עושים מחקר אינטרדיסציפלינרי, אנחנו תורמים לכל התחומים במדעי החברה. עברנו את 10 השנים האלה בבית הספר בהצלחה רבה, ויש לנו הרבה סיבות לגאווה. בשנים האלה פיתחנו תוכניות לימודים חדשות ומצוינות. מספרי הסטודנטים שלנו, במיוחד הטובים שבהם, גדלו, בעיקר לתארים מתקדמים, ואיכות השירות והמוצר שאנחנו מוציאים מתחת ידינו לדעתנו השתפר. אינני יודע אם הפוליטיקה הישראלית השתפרה עקב כך. יש טוענים שכן, יש שאומרים שהשתפרה אם בכלל לאט מדי. אבל אנחנו יודעים שאת החלק שלנו נתנו, ואנחנו עוד נותנים. אם היינו צריכים לקבל תעודת סיום,
לעשור הראשון אני חושב שהיינו מרגישים מאוד בנוח אם היה כתוב סיים בהצלחה רבה ובהצטיינות ואפילו ראוי לעלות כיתה. כמדעני המדינה אנחנו עסוקים בסודות הכוח, העוצמה וההשפעה הנגזרת מהם. כוח ועוצמה הם אחד המשאבים האנושיים החזקים ביותר, המבטיחים ביותר וגם ההרסניים ביותר, אם לא יודעים איך להפעיל אותם נכון. הפוליטיקה, לא פחות מהרפואה, מהטכנולוגיה ומההנדסה, קובעת את גורלנו וגורלם של רבים על פני כדור הארץ, כל יום וכל שעה, ובהנד עפעף. לכן התפקיד הצנוע שלנו בבית הספר לנסות ולתת את התובנה הבסיסית של השימוש במשאבים אלה. ללמוד אותם, לחקור אותם וללמד אותם. אין בהם פסול, לא בפוליטיקה, לא בכוח ולא בעוצמה או בהשפעה. למרות מה שרבים חושבים, אין בהם פסול. הם מניעים את החיים שלנו כמו מזון, כמו אוויר וכמו מים. הסכנה קיימת אך ורק בשימוש מופרז או שגוי בהם. בחטא הגאווה של אלה שאוחזים בהם, ביהירות ובחיפזון ובגבהות הלב ובחוסר הרגישות של אלה שמפעילים אותם. לכן הדבר הראשון שאנחנו מלמדים בכיתות למען הדמוקרטיה הישראלית ולמען הפוליטיקה של העתיד הוא קודם כל התנהגות אנושית הגונה ויושרה שהיא התשתית לכל. אנו מחנכים את התלמידים, לפחות משתדלים, לבדוק, לחקור ולנהוג ביושר, ורק אז יהיה אפשר להבין פוליטיקה מהי. החברה הישראלית זקוקה לתלמידים ולמורים טובים בתחום מדע המדינה והממשל. היא זקוקה להם במדע המדינה כמו שהיא זקוקה למורים טובים, כמו שהיא זקוקה לרופאים מוכשרים, וכמו שהיא זקוקה למהנדסים יצירתיים. החברה הישראלית זקוקה לכם, תלמידים שלנו, בהווה ובעבר, ולכם כל הפרופסורים והידענים ואלה שחושבים שהם ידענים בתחום הזה. מכיוון שאין למורה דרך טובים יותר, בשיעור החשוב של איך לעשות מדינה ואיך לנהל אותה. החברה הישראלית זקוקה לכם מכיוון שבתרבות פוליטית ראויה, מכיוון שתרבות פוליטית ראויה עדיין לא התפתחה בה בהיקף הנדרש, וגם לא באיכות הנדרשת. רבים מהמנהיגים שלנו לא יודעים את גבולות הכוח, ולא רבים מבינים את משמעותה. גם רבים מהאזרחים לא מכירים בכוחם, ולא יודעים את סוד הפעלת העוצמה שלה כראוי. לטעמי התחום של מדע המדינה, לימודי הפוליטיקה והמנהל הציבורי, הממשל ויחסי מדינות בזירה הבינלאומית הוא מהמרתקים בעולמנו. חיינו סובבים סביב החלטותיהם של מנהיגים וסביב פעילותם של גופים ממשלתיים והתנהגותן של מדינות. לא צריך למדוד הרחק מכאן כדי להבין את הדינמיות המורכבת של הזירה הזאת, מספיק לפתוח עיתונים ולראות מה מתחולל בטורקיה ומה מתחולל בסביבה הקרובה והפחות קרובה שלנו. ייתכן ונבין את מבנה הגנום האנושי ואת מקור החיים לפני שיהיה בידינו די ידע כדי להבין את הזירה הפוליטית שסביבנו. אבל זהו גם תחום מרתק ומסקרן, והאתגר שהוא מציע לסטודנטים ולחוקרים עצום. התרומה הפוטנציאלית לחברה ולשינוי שלה בהבנת התחום הזה רבה מאוד, ולא רק בגלל המשמעות וההשפעה על חיינו של כל החלטה פוליטית באשר היא. ברצותם של הפוליטיקאים הם עושים שלום וברצותם הם יעשו מלחמה. ברצותם ירוממו וברצותם ישפילו וימוטטו, ואני מניח שהפאנל היום עוד ידבר על העניין הזה. ובכן, הפאנל היום ידבר על הזעזועים המתרחשים כיום בעולם ועל מקומה של ישראל בזירה הבינלאומית המטלטלת. הזעזועים בין אביב ערבי בסביבתנו הקרובה לחורף כלכלי שמורגש בסביבתנו המעט יותר רחוקה, הם בעלי משמעות עצומה לחיי כולנו ולחיי הדורות הבאים. בדרך כלל חילופי עונות הם תקופה מורכבת. בחילופי עונות יש הבטחה לשינוי, אבל יש בה גם חוסר יציבות, טמונים בזרעים של חוסר יציבות. חילופי עונות רבועים בתחלואים, אך יש בהם גם סיכוי ופוטנציאל להתחדשות. מסתבר שבמזרח התיכון האביב איננו רק אביב של פריחה ולבלוב. הוא מלווה בזעזועים רבים ובקטסטרופות לא פשוטות. גם לחורף שלנו יש משמעות מיוחדת. יש לנו פחות גשם, אבל הגשם שמגיע יכול להביא צמיחה, יחד עם זה הוא יכול להביא גם שיטפונות ואסונות. אני מבקש להתחיל בהקרנתו של סרט שהופק בבית הספר וסוקר בקצרה את העשייה שלנו בשנים האחרונות. אני חייב כאן
להודות לדוקטור ישראל וייסמן מנור שעמל רבות על הכנת הסרט הזה. התוצר ידבר בעד עצמו ומשם אנחנו נמשיך. הספר למדעי המדינה הוקם בשנת 2003 במבנה פדרטיבי של 3 מחלקות, ממשל ורעיון מדיני, מנהל ומדיניות ציבורית ויחסים בינלאומיים. בית הספר הוקם על בסיס החוג למדע המדינה שפעל באוניברסיטה מאז היווסדה. במהלך 10 שנותיו בית הספר הדריך, לימד, הכשיר והסמיך לתארים שונים כ-4,000 סטודנטים. תלמידינו מגיעים מכל מגזרי החברה הישראלית, יהודים, ערבים, נשים, גברים, עולים וותיקים, מרכז ופריפריה, ערב רב של אנשים עבורם דו-קיום איננו רק נושא למחקר אקדמי, אלא הוא מציאות יומיומית של חייהם באוניברסיטת חיפה. רבים מבוגרינו ממשיכים להוביל ולהנהיג בעמדות מפתח בממשל, בפוליטיקה ובחברה הישראלית, וחלקם אף חוזרים ותופסים מקום כחוקרים באוניברסיטאות ומכוני מחקר, ומהווים את חוד החנית של המדע הישראלי. על פי דוחות המועצה להשכלה גבוהה, המחלקות השונות של בית הספר הן המוערכות ביותר ברמה הארצית. חברי הסגל שלנו מגיעים ממיטב האוניברסיטאות בארץ ובחול ומפרסמים בבימות מדעיות המובילות בעולם. רבים מהם ברי סמכה בינלאומיים בתחומם וחלקם בדרך להיות כאלה. זו גאווה גדולה לנהל בית ספר שכזה, להובילו ולהביאו לקדמת זירת העשייה האקדמית. אני מאחל לכולנו עוד עשור של עשייה והובלה למען קידום המדע והחברה בישראל. אני שמח על הזכות שניתנה לי לברך את בית הספר למדעי המדינה של אוניברסיטת חיפה במלאת 10 שנים לקיומו. בית הספר למדעי המדינה מייצג בצורה רבה מאוד וחזקה מאוד את החזון שלנו באוניברסיטת חיפה, את החזון לייצר מצוינות אקדמית במחקר והוראה, אבל לעשות את זה באווירה של פתיחות, באווירה של סובלנות ורב תרבותיות. ויותר מזה אנחנו מאמינים שהרב תרבותיות שלנו היא זאת שתורמת גם למצוינות במחקר, ליצירתיות. והבוגרים שלנו היום נמצאים בכל עמדות המפתח של הממשל הציבורי, ולא נותר לי אלא לאחל לכם עוד הרבה מאוד שנים של עשייה פורייה, ושרק תהנו ממה שאתם עושים. אני מבקש להזמין את כבוד השגריר הבריטי בישראל, מר מתיו גולד, לשאת דברים. מר גולד הוא ידיד של ישראל וידיד האוניברסיטה, הוא מרבה להגיע לאירועים שאנחנו מארגנים. אני מבקש להודות לשגריר שהסכים להגיע ולפתוח את הדיון. בבקשה, כבוד השגריר. Mr. President, honorable professors, Emad, it's a great pleasure to be at an event where you are rightly being celebrated. My friends, Ethan and Ariella, ladies and gentlemen, I first wanted to thank you for inviting me to speak to you today. It's a great honor for me to give this keynote address at this university, which is extremely special, and on such an important anniversary of such an important department. So thank you very much. When I was last at Haifa University giving a speech, I addressed the question of what we should do about Iran. Today I wanted to tackle one of a few questions which was probably even more difficult than this one, namely the question of how Israel can make peace given all the turmoil in the region. I want to address the argument that with everything going on across Israel's borders, this is the worst possible time to make peace. And at its core, my argument is going to be very simple, that not only is peace still possible, but now it's even more urgent than it was before. But before I make that case, I hope you'll allow me to make one small but important detour, and that's upon the subject of boycotts.
This has been a very prominent issue in the last few weeks, with a limited but loud campaign drawing a great deal of attention both in the UK and in Israel. So I wanted to be absolutely clear with you about where Britain stands. We are firmly against boycotts of Israel. We believe that boycotts are not the way to build trust or to further the cause of peace. Boycotts build walls. What we should be doing is tearing walls down. So Britain wants to see more cooperation, not less, between our academics and our universities. One of my key goals as ambassador here is precisely to develop that cooperation. So very recently I was at Haifa University, co-hosting with the President the 3rd annual meeting of the UK-Israel Life Sciences Council, a body of 20 of our very top scientists set up precisely to strengthen scientific collaboration. We've already launched an exciting, very ambitious initiative in regenerative medicine, where we believe that both Israel and Britain are world leaders, where by working together we can be more than we can separately, and where by working together we can benefit all humanity. And it's no coincidence that just over a week ago, when my boss, the British Foreign Minister, William Hague, visited Israel, the very first thing he did when he got to Israel was to sit down with the Science Minister, Yaakov Perry, and sign a memorandum on enhancing UK-Israel scientific collaboration. And we believe that this is the best answer to those calling for boycotts. It's to build links between our scientists, between our laboratories, between our universities, and that's what we will do. But as we're doing all this, the region around Israel is becoming tougher and less predictable. The need for security in Israel is always at the front of mind. And I wanted to tell you that Britain understands why. I understand why. Since I've been here, I've been very honoured to become friends with a very special couple who are the parents of a young boy called Daniel Viflik, who was 16 on a school bus on the Gaza periphery when it was hit by a rocket-propelled grenade fired by Hamas, and he was killed just over 2 years ago. So I understand what insecurity meant to his family. In November last year, when there was the conflict with Gaza and Operation Cloud Pillar, I went down to Kiryat Malachi the day a rocket hit an apartment building, killing 3 people, badly injuring several very small children. And I can still vividly remember giving an interview in that apartment, speaking live on Israeli television as Zaka volunteers were literally clearing up the remains of those who had been killed around me. Now, sometimes diplomats and academics can talk in a bit of an abstract way, a bit of a glib way about security, as if it was just a heading for policy papers. But I want you to know that we understand that for every Israeli, the concept of security is a real one, that it is the difference between having confidence in the future and having no confidence, between life and death. And we understand as well that the turmoil that sits across your borders does not stay across your borders. Whether it's terrorist attacks out of Sinai or mortars out of Syria, Israel is endlessly reminded about the neighbourhood that it's in. Israel has very good reasons to be concerned about regional turbulence. Those concerns are lodged deep in the Israeli mindset. It's understandable, a country born in conflict, repeatedly through its brief history attacked by all its neighbours. But the threats to Israel are not just historic, they are real and clear and present. I want to run through some of those concerns with you. The British Foreign Secretary recently met Prime Minister Netanyahu. I don't think I'm giving away any confidences when I tell you that the Prime Minister made clear at the top of his list remains Iran.
and for very good reason. Iranian leaders regularly make abhorrent calls for the destruction of the State of Israel. They regularly deny the Holocaust. They arm and support terrorist organisations to carry out attacks against Israel. And we are in no doubt at all that Iran is doing everything it can to give itself the capability to build nuclear weapons. Now, a nuclear-armed Iran would be a catastrophe, not just for Israel, not just for the region, but for the whole world. It would shatter the global non-proliferation architecture. It would lead to a cascade of nuclear proliferation. Britain is as determined as Israel that Iran should not get a nuclear weapon. And so we are working phenomenally closely to make sure the level of cooperation behind the scenes between the UK and Israel is unprecedented and exceptional. Now, when William Hague and Prime Minister Netanyahu met, another issue which they discussed extensively was the harrowing situation in Syria. The human suffering taking place there, so close to here, is appalling. The lives lost, the suffering of the Syrian people. But as well as the humanitarian crisis, the situation in Syria presents numerous security problems and concerns to Israel. First is very straightforward: the risk of instability right on Israel's border. We've witnessed already several cases of stray mortars landing on the Israeli side. We've even seen instances of the IDF being directly targeted. Israel is rightly keen to stay out of the conflict in Syria, but that does not necessarily mean that the conflict in Syria will stay out of Israel. Another risk to Israel is contagion to the other countries in the region. There are now 1.5 million refugees from the Syrian conflict, about 500,000 in each of Jordan and Lebanon. They are placing impossible demands on those countries, deepening the risk of insecurity spreading. The other risk is of weapons proliferation, both chemical weapons and advanced conventional systems. Now, that's not a new risk. Israel has been working, including with the UK, for years to prevent arms from getting to Hamas and Hezbollah, normally from Iran. But the situation in Syria makes these concerns even more acute, poses new challenges for Israel, how to respond to this threat without being drawn into the conflict. But though Iran and Syria might be the most urgent concerns, there are other concerns that are almost as profound for Israel's long-term future. In particular, I know that events in Egypt and Jordan raise particular worries. For the past 30 years, Israel has built stability on the platform of peace with Egypt. The Camp David Accords allowed Israel to transform its security posture, dramatically reduce its spending on defence. Israel's border with Egypt went from being one of its most dangerous and hostile to one that no longer required huge numbers of IDF soldiers. Peace with Jordan also brought with it a huge security benefit for Israel. Cooperation with Jordan gives Israel strategic depth to the east, confident that this crucial border will not become a route for terror and military threat. So I understand that change in Egypt, risks of instability in Jordan, summon particular fears for Israel, that they bring back to Israeli minds those very dark days when every one of Israel's borders was a border of war. Now, as if this wasn't enough, on top of this, the volatility of the region gives rise to a whole new dimension of concern that didn't even exist a few decades ago, and that's the growing role of non-state actors. As we've seen in Syria and elsewhere, extremists, groups like Al-Qaeda and their affiliates, will take advantage of whatever the local grievances are to promote their horrific agenda. Now, no country has learnt more than Israel the threat from terrorism.
Since 2002, more than 150 terrorist attacks on Israel, and the attacks continue here and overseas, whether it's in Bulgaria or on Israeli diplomats in India. I'm very conscious that during the Second Intifada, more than 1,100 Israelis were killed. Now, pro rata to the population, if that was Britain, that would have been the equivalent of 10,000 British citizens. I know, talking to Israeli friends, that that was a time people didn't feel safe going to cafes or restaurants or getting on the bus. So it's not surprising that those days had a profound impact on Israel's view of the conflict. Now, I have to tell you, the UK also understands what terrorism means, whether it's decades of attacks from the IRA, or the London bombings of 2005, or even the horrific attack, murder, that took place in London just a few weeks ago. We understand, which is why the UK and its allies are determined to work with Israel to tackle the threat from terrorism in all its forms. That's why, for example, we've led the charge in Europe to designate Hezbollah's military wing as a terrorist group. Now, with all these threats, with all this turmoil, with so many dimensions of insecurity, we understand why Israelis are nervous about signing up to a peace deal with the Palestinians, that there are fundamental and legitimate security concerns around the creation of a Palestinian state. Israel has a legitimate fear of rocket attack and of terrorism, born of bitter experience. We understand why Israelis are determined to avoid a repeat of that experience, why they're concerned that if Israel vacated the West Bank, it might create a safe haven for terrorism. We also understand why Israel is determined to avoid a repeat of Gaza, when Israeli withdrawal was followed by a Hamas takeover and years of literally thousands of rocket attacks. For those who live in the Gaza periphery, those attacks have been debilitating. But if those attacks were coming out of the West Bank, it would bring Israel's very viability into question. The hills of the West Bank, you don't need me to tell you, directly overlook Ben Gurion Airport, Tel Aviv. Suddenly, rocket attacks, even simple short-range rockets, would be able to threaten 70% of Israel's population, 80% of its economy. So with all those threats, we understand why some people in Israel ask, how can you make a peace deal in this climate? I've lost track of the number of people who tell me, we shouldn't build our house on sand. We shouldn't try and put up a tent in a storm. It's understandable. At a moment of real unpredictability, you don't take bold steps. But we believe that approach, though it's natural, is wrong. I've spent the first half of my speech setting out the risks and concerns, because I want you to know that Britain does not seek to downplay those concerns. We don't want to try and tell Israel that her security fears are somehow misplaced. On the contrary, we believe that those are well-founded fears. We know that we need to show in Israel that we understand and respect those concerns. My boss, the foreign minister, has reaffirmed when he was here just a few days ago that Israel has a right and a duty to protect its citizens. The question is not whether Israel is right to have those concerns, but what choices it makes on the basis of those concerns. Now, like every ambassador ever sent to Israel, I spend my days stressing the urgency of a two-state solution. Like President Obama, Britain believes that a two-state solution is necessary, just, and possible. We're not naive about this. We understand that to meet those real security concerns I mentioned, any peace deal is going to have to address them. Israel has to have confidence
that when it ends the occupation, it will find as its neighbour in Palestine a peaceful neighbour, not a hostile entity, a robust border with Jordan, and it needs to have the ability to prevent its territory from becoming a safe haven for terrorists. And we believe those requirements can be met. Let me start with the risks posed by a Palestinian state in the West Bank. The best way to ensure that a future Palestinian state doesn't become a safe haven for terrorists or a launch pad for rockets is to build up the legitimacy and the capability of a Palestinian security forces. Now, real progress has already been made. I visited them a few weeks ago. I watched them being trained. We now believe that they are the best trained, the best led, the best equipped that they have ever been, not least because of a huge amount of international support, including from the UK. And as the Palestinian security forces can step up, so Israel can step back. And that's the reason why the IDF has been able to reduce dramatically the number of combat soldiers stationed in the West Bank. I've lost track of a number of times senior Israeli security officials have told me of the high regard in which they now hold the Palestinian security forces. Another acute concern of Israel is over the Jordan Valley. Israel needs to know that that border between a Palestinian state and Jordan is effective, not porous to terrorists or rockets. Not because Israel doesn't trust Jordan, but because the future is unpredictable. The turmoil in the region means that Israel would be unwise to assume that the future is bound to look like the past. How Israel is going to meet those concerns, how the border is going to look, will be a part of the negotiations between Israel and the Palestinians. I don't want to preempt those negotiations now, but I do believe it's wrong to rule out now that you can ever find an acceptable answer. We know what some of the components of that answer will be. Well-trained, well-motivated Palestinian security forces, close cooperation between them, the Jordanians and the Israeli security forces, the latest in border technology and monitoring. Part of the solution, I suspect, is going to be in some form of international presence, but one with which Israel is comfortable, given Israel's very mixed experience of international forces. Starting with these components, you can start to address the concerns about that border. Now, you might legitimately ask me, how can Israel be sure that if it signs a deal with the Palestinians today, tomorrow someone else isn't going to take over in Ramallah? After all, the regional turmoil has swept away many leaders who thought that they were going to be in power forever. How do we know that the Palestinian security forces who are working with Israel today, tomorrow aren't going to go to the other side? The honest answer is that there's no guarantee of the future. Anyone who tries to give a guarantee of the future is lying. No one can say what will happen tomorrow. But I am confident about 3 points. First, that if you are waiting for a solution that's guaranteed to last forever, there will never be a peace deal. There would have been no peace deal with Egypt, for example, if there had been a requirement that it held for all eternity. Now, we can't tell what would have happened had Israel not signed the Camp David Accords. And now Israel looks at Egypt and it worries what's going to be the future of the Camp David Accords. But does anyone really believe that Israel would be more secure now if those accords had never been signed? That the 35 years and counting of peace were not dramatically in Israel's interests? That it is better to have a Muslim Brotherhood president upholding the legitimacy of the Camp David Accords than a Muslim Brotherhood president who had been elected without any agreement with Israel at all?
Second point, if you're waiting for a solution that will give Israel perfect security, then there won't be a peace deal. There's no such thing, no hermetic solution that guarantees absolutely. I worry sometimes when I look at the debate in Israel on security that the bar is being set so high that no solution will ever be regarded as enough. And so Israel chooses by default to stay with the status quo. And that, for me, is the third point. The status quo in the West Bank will not hold forever. The situation will deteriorate. The hopes and the aspirations of the Arab Spring resonate in the Palestinian territories as well. It might not be now, it might not be immediate, it might not be fast, but if all hope is lost that a peace deal is possible, the impact will be grave. And that's one reason why the British government is so opposed to settlement building, because ongoing settlement activity is making a deal harder. It's undermining the contiguity of a future Palestinian state, generating resentment against Israel, not just in the region, but much more widely. Now, Israel might have doubts about President Abbas as a partner for peace. Britain, along with many others, believes that he is such a partner. His commitment to disavow the path of violence has been clear and has had a serious and positive impact on Israel's security. But he won't be around forever. For an IDF that's facing an array of regional threats, some new, some old, this is not the time to have to diverse precious resource back into the territories. Hamas has pitched its whole appeal against the legitimacy and possibility of a negotiated deal. If hope in that deal fades, there's a risk that the appeal and popularity of Hamas is going to increase as a result. I mean, look at it from the Palestinians' perspective. If Israel wants to break the cycle of hatred and despair, build genuine acceptance in the region, then continuing occupation, with all that it brings, can't be the answer. Now, in the region, it cannot be in Israel's interest to see each country's politics get reset at a time of minimum hope for peace, because that would play directly into the hands of those who are Israel's most bitter enemies, who are going to base their entire appeal on their public denunciation of Israel. When there's no hope for peace, as we've seen in elections in some of Israel's neighbours, it turns those elections into auctions for who can be the most anti-Israeli. Yet again, it allows some of the rulers in those countries to divert the attention of their people onto the Palestinian issue, away from the issues that matter most to their own people. With the region in transition, now is precisely the time for Israel to define positively its own place in the region. There is an alternative vision there, based on the Arab Peace Initiative, based on the alignment of interests that we see between Israel and many Arab countries over the threat from Iran. But there's another reason why I believe the situation is deteriorating, a reason that's a bit closer to home for me, and that is that in the world I see Israel losing altitude. I look at my own country. The British Parliament, for example, is more critical of Israel than it was 5 years ago. Opinion is shifting in Britain, in Europe and beyond. I worry where we will be in 5 or 10 years' time, and the impact this will start to have on Israel's relations with her friends. Now, none of these arguments are going to be new to you. Israelis have heard these arguments for so long that they've lost their force. Israeli friends have told me that for years they've been told that the status quo isn't sustainable, and yet there it is, still in place. They've been told for years that this
is the last year for peace, and they expect that next year will be the last year for peace as well. But it would be a very brave leader who stood up and said with confidence the status quo can last indefinitely, that violence isn't going to return, that Israel doesn't need to worry about its place in the world, about its place in the region, about how Israel can be both Jewish and democratic while remaining in indefinite occupation of the West Bank. I believe that far from guaranteeing Israel's security, such an approach would actually be founded on real optimism, as it gambles Israel's future on the situation remaining just as it is, and that making peace, far from being a crazy gamble, is actually the best step that Israel could take to secure that future. If the turmoil of the region tells us one thing, it's this: the situation will not remain as it is. The situation is changing. Hamatzav mishtaneh. Israel can shape its own future in this changing region. It can create its own basis for a genuine, lasting security. Or it can try to preserve the status quo, put up ever bigger walls and hope for the best. Now, as a friend of Israel, Britain understands and respects Israel's security concerns. We're not naive about them. But we believe that Israel's security, for the reasons I've said, can best be preserved by the creation of a Palestinian state sitting alongside Israel. And we see, as time goes on, the creation of that state gets harder and harder, and the risks get higher. And that's why the UK is giving its full support to Secretary Kerry and his leadership on the issue. And that's why Britain will stand with Israel on the difficult path to peace. Thank you. I will go on in Hebrew from here. אני מבקש בשלב הזה משני עמיתיי המכובדים, פרופסור אבי בן צבי ודוקטור זק לוי מבית הספר למדעי המדינה, להעיר מספר הערות ולתת לנו קצת מהתובנות שלהם על הנושא ועל ההרצאה המלומדת. בבקשה. תודה רבה לכולכם ותודה רבה לשגריר הבריטי מר גולד על ההרצאה המאלפת שלו. אני משתתף בכל ליבי ואני מצטרף לכמיהה שלו לשלום. מה שאני רוצה לעשות באמת ב7-8 דקות זה שני דברים: לנסות לחבר באופן ישיר בעצם את הדברים לסדר היום, לדבר קצת על האביב הערבי, אולי היום זה כבר אביב מוסלמי, ומילה אחת באמת להצטרף לדברים של השגריר אודות העובדה שהמזרח התיכון נמצא היום במצב הרבה יותר קשה משבעבר, אולי בנקודת שפל דרמטית בכל הקשור לתהליך השלום, ולסיים לא באיזשהו מרשם מדיניות או איזה פנסיה או איזה המלצה, אלא באולי איזושהי תמונת מצב שהיא תהיה אולי פסימית, אבל תשקף איזושהי תובנה לגבי משמעותו של האביב הערבי. נקודה ראשונה כללית, ומשם אני אעבור באמת לתהליך המדיני, כפי שהיה בא לידי ביטוי ערב פריצתו של האביב הערבי. קודם כל, עצם המושג אביב ערבי, אין לנו עדיין פרספקטיבה לשפוט אותו, למדוד אותו, להתייחס אליו, משום שהוא טעון רווי בפרדוקסים, באנומליות. עצם המושג אביב מעלה מתהום הנשייה אביב אחר, אביב העמים, האביב האירופי של 1848, או לפחות האביב של פראג מ-1968. וברור שיש כאן דמיון כלשהו בין האירועים התהליכים, משום שיש כאן כמיהה של קבוצה או של עם או של לאום שהוא סובל מכמיהה לחירות, לדמוקרטיה, לזכויות אל מול משטר מסואב, מדכא. אבל מעבר לזה צריך לזכור שלפחות בהקשר של צ'כוסלובקיה היה כאן תנאי הכרחי לאיזושהי דמוקרטיה, למרות שזה בעידן דובצ'ק כמובן לא התממש, אלא דוכא על ידי טנקים סובייטיים. כלומר, לצ'כוסלובקיה בין שתי המלחמות הייתה התנסות בדמוקרטיה לתפארת, זו של מסריק ולאחר מכן בנש. דמוקרטיה זה לא משטר פרוצדורלי, זה תהליך של הבשלה, של סוציאליזציה, של מוסדות.
וצ'כוסלובקיה חוותה את זה, ולכן כשפרץ האביב הצ'כוסלובקי ב-68 הייתה כאן איזו תשתית והייתה כמיהה שנשענה על עבר מפואר, שכמובן נקטע גם על ידי היטלר, ולאחר מכן צ'כוסלובקיה הפכה להיות לוויין סובייטי, באזור ההשפעה הסובייטי. עכשיו לגבי האביב הערבי שפרץ בכל עוזו ב-18 בדצמבר 2010, הייתה התשתית, הייתה הכמיהה גם של אינטלקטואלים אל מול משטרים, גם מדכאים, גם מושחתים, האמרה במחירים של מוצרים חיוניים ואבטלה גואה, אבל לא הייתה התשתית המוסדית המינימלית. ואם אנחנו בוחנים בפרספקטיבה של 2.5 עד אולי לטורקיה שהיא מוטציה חדשה, אנחנו רואים שאף לא במדינה אחת, מתוניסיה הראשונה ועד תימן, דרך לוב, דרך מצרים, לא הניב התהליך הזה של באמת חלום הדמוקרטיה למה שמקס ובר קרא לפני 100 שנה, רוטיניזציה של הקריזמה, כלומר יצירת מוסדות דמוקרטיים אמיתיים. וכאן אולי בעיקר המערב ובעיקר ממשל אובמה נסחף ברטוריקה, כלומר הוא יצר איזו אקסטרפולציה, גזרה שווה מהמושגים של השתתפות פוליטית, דמוקרטיה, בחירות חופשיות, שנשמעו למשל בקהיר בכיכר תחריר, והוא יישם אותם ושאף ליישם אותם בהבזק אחד, באבחה אחת, בהקשר שהיה שונה לחלוטין, ללא כל מסורת, ללא כל מורשת, ללא כל תשתית. וזה אולי מסביר את ההתפכחות הקשה, כי אנחנו רואים בסופו של דבר, בין אם זה באומן, בין אם זה בבחריין, בין אם זה בכווית, שחלק גדול מהתקוות התנפצו, למרות ש4 משטרים בסופו של דבר הודחו, מתוניסיה ועד תימן, דרך לוב ודרך מצרים, כאשר בסוריה עדיין משתוללת מלחמת האזרחים. וכאן לכן אני רוצה לחבר את הדברים לתהליך השלום. לא חס וחלילה כאליבי, ישראל בוודאי שחייבת לקחת סיכונים, אבל שהשגריר אומר ובצדק רב שהיום אולי המצב הוא הקשה ביותר, ולכן גם במשתמע מכך אולי ישראל חייבת לקחת את הסיכון דווקא עכשיו. צריך להבין שהאביב הערבי פורץ ובסופו של דבר סותם את הגולל על היוזמה האזורית המקיפה ביותר שיוזם ממשל אובמה 1.5 שנה קודם לכן. זה מתחיל בנאום קהיר, ולמעשה המימד הפלסטיני הוא מקפצה עבורו, הוא רק נדבך אחד בתוך מסכת רחבה ואזורית של מהלכים שאמורים בסופו של דבר א', להחליף את ארצות הברית שמתפנה ונוטשת את הזירה בעיראק, ולהעניק איזה רשת ביטחון למשטרים הסונים המתונים, בראשם כמובן המפרציות וסעודיה, מצרים וירדן הם הנדבכים העיקריים, שא' צריכים להעניק גיבוי לתהליך השלום, 2 הם צריכים להחליף את ארצות הברית אל מול האיום האיראני, האיום של הרדיקליזם השיעי, והם אמורים ללוות את תהליך השלום. כלומר, התהליך מתחיל למעשה ב10 חודשים של הקפאת התנחלויות. אני לא אומר שזה היה המפתח שהיה אמור להוביל ישירות להסכם, אבל לאחר מכן היה צריך להתרקם התהליך ברמה האזורית, צעדים בוני אמון מצד סעודיה, אבל למעשה מצרים, סעודיה, ירדן היו אמורים להוביל את התהליך בהשראה אמריקנית. עכשיו, אני לא אומר שהתהליך השתבש אך ורק בגלל פריצתו של האביב הערבי, אבל למעשה דה פקטו מה שיש לנו היום זה א', מצרים שחקן הציר, השחקן שלמעשה חותם על ישראל את הסכם השלום בקמפ דיוויד ב-78 יוצא מן המשחק. 2, סעודיה ששולחת למעשה שריוניות לבחריין כדי להתמודד שם עם האיום, שיש לה גם איום אצלה בבית, יוצאת מן המשחק. זה גם עניין של דיסטרקשן, של מוקד הפוקוס, מוקד תשומת הלב. ירדן מאוימת גם היא. זה מזרח תיכון סוני שונה לחלוטין, שלא לדבר על האיומים שהיו קיימים לפני שפורץ האביב הערבי. וכשהשגריר מזכיר בצדק רב את קמפ דיוויד 78, צריך לזכור שברקע קמפ דיוויד 78 נמצא ממשל אמריקאי, אולי זה ההישג היחיד שלו, של ממשל קרטר, שמעניק את הגיבוי, את התמריץ, את חבילת הביטחונות והתמריצים הכלכליים לשני תאומי קמפ דיוויד, מובארק ובגין. למעשה אני לא יודע אם בנסיבות הנוכחיות, ואני מדבר על המעטפת האזוריות הנוכחיות, ממשל אובמה שנמצא בשלבי התכנסות, נסיגה מן המזרח התיכון, לכל היותר התמקדות באתגר הסיני, אבל מנסה למזער את תקציב הביטחון, להקטין את המחויבות שלו. אני לא יודע אם הוא מסוגל היום, גם אם הוא רוצה,
כאשר זמנו הפוליטי של אובמה קצוב, להשקיע את אותם משאבים שממשל קרטר השקיע בזמנו, למרות שעבור קרטר קמפ דיוויד היה ברירת מחדל. כלומר, העוגן, המעטפת התומכת, למעשה הערבות לא רק החומרית, הערבות המוסרית שנותן המתווך או מעצמת העל, לא קיים היום. ואולי זה בא לידי ביטוי דווקא, ואני רוצה לחבר את זה ישירות לקראת הסיום לאביב הערבי, הצורה שבה ממשל אובמה מתנער מחוסני מובארק. אני לא אומר שמובארק היה ממשל שלו לא היה מושחת ולא היה מדכא. אבל יומיים לאחר שסגן הנשיא ביידן מתאר את מובארק כסלע של יציבות, rock of stability, צורת הנטישה, למרות שאולי זה היה כורח בלתי נמנע, למעשה הממשל קרא את הגל, הוא ראה למעשה שמובארק איבד תמיכה. אבל הצורה המהירה, הנטישה של בן הברית הוותיק הזה, מקרינה משהו. כאשר בסך הכל צריך לבנות איזושהי מסגרת רחבה, שתאפשר לישראל, ואני לא מגן בשום צורה על ממשלה או על התנהלות ישראלית כלשהי, אבל אין לך למעשה גם את העוגן המעצמתי, כאשר למעשה מה שמוקרן מכיוון וושינגטון, למרות ההתלהבות הנעורים של קרי בין ה-69, זה to cut your losses, לנסות למזער את המחירים, לצמצם מחויבויות ולהסתגר בדלת אמותיך. כלומר, היום אובמה זה לא אובמה של נאום קהיר, זה אובמה מפוקח יותר, שנסגרו בפניו הרבה דלתות, ולמעשה הוא צריך לנהל קודם כל מלחמה של תחזוקה שוטפת אל מול האיום האיראני, אל מול הדילמות הלא פשוטות שקיימות בסוריה. למעשה העולם הערבי היום, סדר היום שלו וסדר העדיפויות שלו שונה לחלוטין. ואולי הטעות הגדולה של ממשל אובמה בהתחלת הדרך שפורץ האביב הערבי, זה הייתה אותה הימנעות מטרייד-אופס, כלומר לעובדה שיש מחיר לכל חלופה. כלומר שבהקשר המצרי מדובר על מצד אחד כמובן קידום הערכים הדמוקרטיים של אותם מפגינים בכיכר תחריר שכמהו לדמוקרטיה, מצד שני המחיר מבחינת היציבות האזורית. אגב, לוב אותו דבר. האם בלוב כתוצאה מההתערבות הצבאית של, סליחה על הביטוי האנכרוניסטי, מעצמות המערב עם ארצות הברית בהובלה מאחור, האם כתוצאה מאותה התערבות שהביאה לסילוקו של מועמר קדאפי, בעל כמובן הארכי מחבל בעברו, האם צצה דמוקרטיה כלשהי או אפילו איזה רמז, הבזק של דמוקרטיה, או שאנחנו שרויים היום בעיצומו של אנרכיה עצומה בלוב? סוריה, לא צריך לפרט עד כמה בעצם שני המחנות הם, בוא נאמר, לא רק שלא צמחונים, אלא זה הרג בלתי מתמשך. הלוואי והייתה כאן איזה דרך להפריד בין התערבות פוליטית או צבאית כפי שהיה בלוב, במצרים פוליטית, בלוב צבאית, לבין התערבות הומניטרית. מה שקרה במהלך האביב הערבי זה הייתה היסחפות או היגרפות של ארצות הברית, באמת שהרטוריקה הדמוקרטית נשמעה מאוד קוסמת וברת יישום, והתוצאה הייתה בסופו של דבר שאנחנו עדים לצמיחתם של משטרים הרבה יותר רדיקליים, בחלקם אפילו ג'יהאדיסטים. כך שאין לי שורה תחתונה לגבי העתיד, אני חושב שצריך לקחת סיכונים, והגיע הזמן לקחת סיכונים, אבל אני מסכים לחלוטין עם השגריר, שהסביבה היום, האזורית הרחבה, שצריכה לתת את הגיבוי והתמיכה והתמורה, התמורה גם הייתי אומר הכלכלית והצבאית והמדינית, היא הרבה יותר מורכבת ועם יותר עמימויות ואי ודאויות. לכן בעיקר שארצות הברית היום נשענת על soft power, פחות על hard power, ונשענת על פעולה רב צדדית, שזה הצליח בסיטואציה לובית של לוב מאוד ספציפית, כאשר קדאפי איבד את האמינות שלו בליגה הערבית בקרב בעצם המעטפת המיידית, והדבר אפשר את הפעולה הצבאית המשותפת. היום אנחנו לא רואים את הקונצנזוס גם כמובן בהקשר הסורי, אנחנו רואים את רוסיה למעשה מנצלת את החולשה האמריקנית, אנחנו רואים את הצורה הבוטה שבה היא פועלת בזירה הסורית, ולכן אני רק אומר דבר אחד, המישור הישראלי-פלסטיני הוא מישור אחד שחייבים להתקדם בו, אבל יחד עם זאת אני לא אומר שצריך לקוות, אולי צריך לעצב סביבה אזורית שתהיה קצת יותר יציבה במובן הזה שטוב, מובארק היה בשלטון 30 שנה, הוא לא היה צמחוני ולא היה דמוקרט, אבל הוא היה יציב. כאשר סיני מערב פרוע, אני אומר, הסיכונים שהשגריר דיבר עליהם בצדק,
אני חושב שהם כמעט קיומיים כשמדובר בגבולות הפרוצים, בגבולות הניידים, שהאביב הערבי תרם להם. ובנקודה הזאת סיימתי את הקדמה, ואני אשמח להמשך הדיון. תודה רבה. כמה מילים על ישראל כנכס, כמה מילים על הנכסים שיש לישראל, ומילה או שתיים על איומים שמולם ישראל ניצבת. ראשית, ישראל היא נכס כיום למספר מדינות באזור. כמה שזה נשמע משונה ואולי פרדוקסלי, בוודאי עבור מצרים בסיני וירדן בגלל המצב בסוריה. כמה מילים על ישראל והנכסים שלה. ישראל נהנית כיום מיחסים עם טורקיה שעוברים תהליך מאוד חשוב של שיקום, אבל אסור גם לשכוח את יוון, שעימה ישראל פיתחה בשנים האחרונות יחסי ידידות, יחסים מאוד פוריים, כולל המישור האסטרטגי, שאינם מהווים תחליף לאלה עם טורקיה, אלא תוספת לאותה מערכת יחסים. לגבי איראן, מילה או שתיים אודות איראן. קיים כמובן תזה, אני הזכרתי אותה בשיעור מסוים הבוקר, הגורסת שמוטב שגם לאיראן יהיה נשק גרעיני, ואז ייווצר איזון בין ישראל ואיראן במישור הזה, ושפת הרתעה גרעינית שתוכל להתפתח. נוטים לשכוח שגם בימי המלחמה הקרה, אחת המוסכמות בשתיקה בין מעצמות העל הייתה שמשטר כלשהו חייב להפגין נורמות כלשהן. ברית המועצות לא שיתפה אף בעלת ברית שלה במהלך כל התקופה הזאת בנשק גרעיני, כולל סין. לגבי לבנון, שם חיזבאללה, ולא הזכרנו את הארגון הזה, עומד לאולי המבחן החשוב ביותר בתולדותיו. הוא מעמיד למבחן את הלגיטימציה שלה בלבנון, בקרבות שהוא מנהל בסוריה. אם לישראל, אם ניתן להעניק לישראל היום עצה טובה במצב כזה, אז הייתי מזכיר 3 מילים באנגלית, wait and see, וזה לגבי מספר מצבים באזור. כבוד השגריר הזכיר מספר פעמים את הנכס האסטרטגי הגדול ביותר שיש לישראל, ארצות הברית. זאת מעצמה שידעה בזמנה ללחוץ על ישראל, היא עשתה זאת בצורה אפילו בוטה ב-56, הנסיגה מסיני ועזה, ב-1970 הפסקת האש שהביאה לסיום מלחמת ההתשה, וב-1975. אבל זאת גם המעצמה שיכולה ללוות את ישראל בצמתים הדיפלומטיים החשובים ביותר, קרי קמפ דיוויד ב-1978, והניסיונות כ-20 שנה מאוחר יותר ב-98 ובשנת 2000. ארצות הברית נוקטת בגישה שאנו נוטים לשכוח, שבעצם היא תסכים לכל הסכם שיהיה מקובל על שני הצדדים, ישראל והמדינות הערביות. לא במיוחד חשוב לארצות הברית איזה סעיפים בדיוק יופיעו באותו הסכם, העיקר שמסמך כזה יהיה מקובל על שני הצדדים. בסוף אני רוצה להודות לשגריר על הדברים שהוא הזכיר אודות אקדמיים. הקהילה האקדמית שנאלצת לפעול כבר, הקהילה הישראלית האקדמית כמובן שנאלצת לפעול מספר שנים תחת האיום המתמיד של חרם, של ניתוק מהקהילה הבינלאומית. אני חושב
לא יכולה להיות טעות גדולה יותר מזה, שלקהילה הבינלאומית יש הרבה, האקדמית הבינלאומית יש הרבה מה להפסיד בהשתקת הקולות, לא רק של הצד שמצדד באופן טבעי בגישות הרווחות באקדמיה הבינלאומית, אבל גם בצד השני שצריך להישמע רק על מנת להבין את עמדותיו. תודה רבה.